מילה. אנחנו נהיה יושב ראש הוועדה הקרואה לבחירת צבעים לבנייני ציבור. יאללה. הרבה זמן רצינו לטפל בסוגיה הזאת. ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים מאוד לארח אתכם כאן. אנחנו נחליט מיד על הצבע שאותו יצבע את לפני הציבור, כי לכל בית צריך להיות צבע אחר. במידה ולא תהיה הסכמה אנחנו נצבע כל בית בצבע שחור. אך במידה ותהיה התנגדות אנחנו נצבע צבע לבן כי הצבע מתכתב עם חלב. תשאלו את עצמכם מדוע הצבע הלבן מתכתב כי חלב. כי החלב נותן תחושה עמוקה של בית שפתוח לכולם, וחשוב שקהילת היישוב טל מנשה תתקיים לפי ההסכמות של הוועדה הקרואה. ואם לא תהיה הסכמה בוועדה